אנחנו שמחים לפתוח בעצם בריאיון מטעם כתב העת מפגשים, שהוא כתב עת חדש של האגודה לטיפול זוגי ומשפחתי. וזה הגיליון הראשון שיוצא, כשהמטרה שלו היא לתת מקום לתכנים של מטפלים זוגיים ומשפחתיים, ולתת גם במה ייחודית למטפלים שעובדים פה בשטח להוציא ולשתף בידע שלהם. ואני רק אגיד ככה לטובת הצופים שאנחנו היום פה נארח מירי שכנאי, שהיא עו"סית קלינית ומטפלת זוגית ומדריכה מטעם האגודה. תרגמה את קשרים והקשרים של דיוויד שדוק שיצא ב-2011, ומתרגמת כתבים של, בכלל כתבים של כותבים בתחום ההתקשרות, כמו סו ג'ונסון וגרינברג, לס גרינברג, שנתנו את האישור שלהם להפיץ את זה בקהילה של ה-EFT, ובאמת התברכנו ביכולת שלך לעזור לנו לעברת את המאמרים. וקליניקה פרטית בקיסריה, והיום תרגמת לנו פרק מהספר החדש שיצא של מריו, אנחנו גם נדבר על זה. ואני אסנת כהן גנור, אני פסיכולוגית קלינית, מטפלת זוגית ומשפחתית ומדריכה מטעם אייספט ומטעם האגודה לטיפול זוגי ומשפחתי, מרצה כבר הרבה שנים במסגרות אקדמיות, היום במכון מפרשים. הייתי חלוצה של ה-EFT ומהמייסדים שלו בארץ, ואני אשמח להציג את מריו, שהוא האורח המרכזי שלנו, ואני חושבת שאחת הדמויות משפיעות ביותר בתחום של תיאוריית ההתקשרות. מריו הוא פרופסור לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית, והמנהל האקדמי של המרכז האוניברסיטאי החדש לבריאות נפש והתמכרויות. הוא סיים את לימודיו באוניברסיטת בר אילן ושימש שם כראש המחלקה לפסיכולוגיה, ראש היחידה ללימודים בינתחומיים ודיקן המכללות האזוריות של האוניברסיטה ב-2007. הוא עבר ב-2007 הוא עבר למרכז הבינתחומי בהרצליה, לאוניברסיטת רייכמן, ייסד את בית ספר ברוך איביצר לפסיכולוגיה ושימש כדיקן של בית הספר וכרקטור של האוניברסיטה. הוא חיבר וערך מעל תריסר ספרים וכתב מעל 400 מאמרים הנוגעים בחקר תגובות פוסט-טראומטיות, התמודדות עם מצבי דחק, דיכאון וחוסר אונים ותהליכי התקשרות, שזכו למעל 95,000 ציטוטים בעולם, שזה מספר עצום. הוא שימש כעורך של מספר כתבי עת מדעיים בינלאומיים בתחום הפסיכולוגיה החברתית והאישיות. ב-2004 הוא קיבל פרס אמת לאמנות, מדע ותרבות על תרומתו לחקר הפסיכולוגיה. ואני אולי אוסיף, מריו, שאתה גידלת כאן דורות על גבי דורות של חוקרים ומטפלים שעוסקים בתחום ההתקשרות. אז אני שמחה לארח אותך איתנו היום. תודה אסנת, ותודה מירי על התרגום של הפרק. מקווה שזה יגיע לעוד ולעוד קוראים, ושיוכלו ליהנות מהקריאה וגם לחבר בין מחקר, תיאוריה ומעשה טיפולי. מריו, אני אשמח להתחיל אולי מהדבר הזה, מה הביא אותך בעצם להתחיל לחקור התקשרות בגיל מבוגר יותר, ואחר כך גם בתחום של הזוגיות. בעצם זאת הייתה קפיצה תיאורטית לא טריוויאלית. כן. כמה זמן יש לנו? כי אני יכול להתחיל להתברבר ואז אנחנו נשב עד חצות פה. אז תגידי לי. דווקא נשמע לי טוב, אבל יש לנו 40 דקות. 40 דקות, 100%. אז איך זה התחיל? תראה, בסופו של דבר זה התחיל ב-87, וזה נורא מעניין, כי לא הייתי בתחום הזה, עשיתי את הדוקטורט שלי בתחום של חוסר אונים נלמד כמודל לדיכאון, והמשכתי משם להנחות סטודנטים בכיוונים האלו, איך בעצם אפשר להסביר דיכאון, את התחושה של חוסר שליטה, את התחושה של חוסר ישע. ואז הופיע סטודנט, ואומר לי, אני רוצה לעשות תזה בהנחייתך. הייתי מנחה צעיר. הוא אומר לי, אני רוצה על פחד ממוות, אבל כחלק של הפחד מפרידה. בעצם
המוות זה הפרידה האולטימטיבי, ומי שיש לו בעיות בספרציה אינדיבידואציה, לפי התיאוריה של מרגרט מאלר, צריך אז להיות שם התפרצויות של פחד ממוות. אמרתי לו, וואו, זה נורא מעניין, אבל אי אפשר לחקור את זה. כי אי אפשר לחקור, התיאוריה של ספרציה אינדיבידואציה היא מורכבת מאוד, היא מעניינת מאוד, אבל מדברת על רובדים פנימיים שלא היה לנו אז בשנות ה-80 דרך לחקור. ואז שלחתי אותו ואמרתי, תחזור עם רעיון אחר. זה היה משהו כמו יולי 87, ואז הוא יצא, אחרי כמה ימים הלכתי לספרייה, כי אז היו הולכים לספרייה כדי לקרוא כתבי עת חדשים שהיו מגיעים, והיו מגיעים בחודש הפרש, בגלל שזה היה בא בדואר אוויר, לא היו אז אימיילים. ו... ואז אני פותח את ה-Journal of Personality and Social Psychology, שזה כתב העת הדגל של הפסיכולוגיה החברתית והאישיות, ויש מאמר שמושך את תשומת ליבי של פיל שייבר, שאחר כך הוא הפך להיות השותף שלי לאורך כמעט 25 שנים, יחד עם סינדי חזן, שאומר, הכותרת שלו זה קשרים רומנטיים לפי הפרספקטיבה של התקשרות. אני אומר, התקשרות זה קשר הורה-ילד. מה זה קשור לקשרים זוגיים? אז זה משך את תשומת ליבי וקראתי, ואז בעצם ראיתי שאיך הם עושים אנלוגיה בין קשר זוגי לקשר הורה-ילד, ואיך בעצם הדפוסים שאיינסוורת' גילתה במצב הזר, איך יכולים לבוא לידי ביטוי בקשר זוגי, איך ביטחון בהתקשרות יכול לבוא לידי ביטוי, איך חרדה ואיך הימנעות. ואז הם פיתחו כלי מאוד פשוט, שהתפרסם בעיתון כמו לאישה, אבל בדנבר, וביקשו מאנשים, תבחר אחד משלושה תיאורים, מה מתאר אותך, ועם עוד כל מיני שאלות, ועל זה בעצם היה פרסום ב-JPSP, מחקר לא מי יודע מה, אבל פריצת דרך רעיונית, כי בעצם זה מה שהוא עשה לי, כי בעצם שינה לי את התפיסה, ואמר, וואו, attachment זה לא attachment כפי שדיברו עד כה, אלא שאפשר לקחת את הדבר הזה, לחקור, גם אצל מבוגרים. ואז נזכרתי ברעיון של הסטודנט, שהיום הוא פרופסור, ואמרתי לו, בוא, תחזור, לא נחקור את הספרציה אינדיבידואציה, אבל נחקור attachment. כי ב-attachment, למשל, חרדה בהתקשרות, זה במיוחד. זה הפחד מהנטישה, הפחד מהפרידה, החוסר יכולת לסבול את הרעיון שאני יכול להיות לבד ולהתקיים לבד, אלא אני צריך את השני כדי שיזין אותי, ירגיע אותי ויחזק אותי. ואז זה צריך להיות ברור, זה צריך להיות באופן סימבולי קשור לחרדות הקיומיות הכי עמוקות של האדם, כמו המוות. ואז הוא בא, עשינו יחד עם שותף שהפך להיות גם ידיד ועמית שלי לאורך 10 שנים הבאות, פרופסור ויקטור פלוריאן, ז"ל, ו... וחקרנו את זה, ויצאו ממצאים מדהימים, ושלחנו לפרסום, וכששלחנו לפרסום, בכותרת היה לי אינטואיציה, כי זה לא יהיה אמת להגיד שחשבתי את זה מראש. אבל אמרנו שאנחנו בודקים את הקשר בין פחד ממוות להתקשרות, נקודותיים, שזה רק דוגמה של affect regulation, של ויסות רגשי. אז זה לא היה affect regulation, לא היה emotion regulation, היו כמה שהשתמשו בזה. היה coping, defense mechanism, אבל לא היה כל כך. והשתמשתי במושג הזה ואמרתי, באינטואיציה העמוקה שלי, מה שעניין אותי בחקר התקשרות זה לא על מערכות יחסים הרומנטיים. מה שעניין אותי כבר מרגע ראשון בחקר התקשרות, זה המנגנון הנפשי שמאפשר או מפריע לוויסות הרגשית וליכולת בסופו של דבר מתוך הוויסות הזה להתפתח, לתפקד, לשגשג. ואז שלחנו והתקבל והתפרסם, ובאמת אני חושב שכן הוא עושה מהפכה. אם פיל שייבר עשה את המהפכה
במובן הזה להראות שהתקשרות זה לא רק הורי ילד, אלא התקשרות זה גם במערכות של אנשים מבוגרים. הצורך הזה בקשר, הצורך בקרבה, הצורך בתלות בכל הפחדים שקשורים לפרידה, לנטישה, או הפרידה מקרבה אצל הנמנע וממחויבות, שזה כל הדינמיקה של הקשר הוא בעצם יכול להיות צבוע מתוך הצרכים הלא מסופקים התקשרותיים. מה שאני באתי, עשיתי עוד מהלך יותר רחוק ואמרתי, זה לא צריך רק להתקיים במערכות יחסים, זה חלק פנימי של האדם במובן הזה שנכון, הוא נובע ממערכות יחסים ומשפיע על מערכות יחסים, אבל זה קודם כל מנגנון לגדילה, להתפתחות, הוא קודם כל לוויסות של המצוקה, של המתח. וככה בעצם המשכתי לחקור, ואז בעצם התאהבתי בתחום ועזבתי את התחומים האחרים, ו, ו, ואז בא, אני חושב, גם מבחינתי, איפה שנפגשנו יותר עם פיל, זה שבעצם בחקר התקשרות, כשהיה במיוחד דומיננטי אינסוורת' וכל הגישה היותר הפסיכודינמית, שזה היה חיפוש כל הזמן של הדפוסים הלא בטוחים. ובעצם היציבות ולהגיד שאוקיי, מה שהיה בילדות זה מה שיהיה בבגרות וזה ימשיך ללוות אותנו, ומה שההתקשרות זה רק עם האמא ואחר כך זה רק תחליפים, אבל שבסופו של דבר זה חוזר ומשחזר כל הזמן. ו... וזה הפריע לי, מרגע ראשון לא אהבתי את זה, כי אז בעצם אי אפשר לעשות שום דבר, גם אי אפשר לטפל כל כך, אלא אם כן בגישה פסיכודינמית. ואי אפשר גם בסופו של דבר לבחון את התרומה הענקית שיש למנגנון הזה של תחושת ביטחון, שזה היום מבחינתי זה תחושה מולקולרית הכי מהפשוטות שיש והכי הבסיסיות שיש. וזו התחושה אם יש על מי לסמוך בעולם הזה, אם יש לי כתובת, אם אני יכול להיות חלק של משהו גדול ממני, שהגדול ממני הזה הוא מיטיב, שבעצם אני יכול לצאת אל העולם, להעיז, ואני יודע שיש לאן לחזור. וברגע שיש לי את זה, אז אני בעצם יכול להתפתח. ואיפה רוכשים את התחושה הזאת? רק במערכות יחסים. ובמערכות יחסים שבו בעצם את מדגישה את כל הנושא של התגובתיות, של ה-responsiveness, של ה-sensitivity, או כמו שסוי יגיד, של ה-are you here for me? accessible, responsive and emotionally engaged. ואז בעצם זה לא מפתיע שבשנות ה-90 מופיע סו עם הגישה של ה-EFT שאומר בוא ניקח את מה שמתהווה בתוך התחום של התקשרות כמשהו הרבה יותר גמיש, כמשהו הרבה יותר here and now, ולא בעצם רק הפנטזיות והפחדים מהילדות, שבעצם אפשר לעצב את זה ואפשר לשנות מערכות יחסים, שיהיה לזה ביטוי בכך שאנשים ירגישו יותר בטוחים ויוכלו להסתמך אחד על השני. שזה בעצם, בוא נגיד ככה, במין אסנס של ה-EFT, שזה בעצם האסנס של, אני חושב, של בולבי בתיאוריית ההתקשרות. ומשם התחלנו עם פיל, עם כל הנושא של הסקיוריטי וההשלכות של הסקיוריטי, והתחלנו כי אני איש מעבדה, אז התחלתי במעבדה. אבל בהחלט זה מגיע לכל התחומים, לתחומים הטיפוליים, לתחומים הארגוניים, לתחומים החינוכיים, לתחומים של הצבא, לתחומים של ארגונים, ובעצם לראות בפרספקטיבה ההתקשרותית את את הצורך שלנו בכתובת, ומה קורה כשאין לנו את הכתובת הזאת, ואיך אנחנו כאנשי התערבות, או קלינאים, או אנשי שיקום, או מחנכים,
או אנשי בריאות, לא רק בריאות נפש, אלא גם בריאות גוף, יכולים, אם אנחנו מודעים לעקרונות של התיאוריה, בסופו של דבר לשפר את המצב של האדם. אם זה יהיה התלמיד בכיתה, אם זה יהיה החולה בבית חולים, אם זה היה המטופל או הזוג שמגיע לייעוץ או לטיפול זוגי, או אם זה המשפחה שמגיעה, או בעצם עובד בתוך ארגון, או התושב, או בעצם האזרח שבעצם זקוק גם לכתובת מהממשלה שלו, מהמדינה שלו, ומרגיש עזוב, נטוש ומופקר לפעמים. ושזה בסופו של דבר בגידה התקשרותית, כלומר, לא משהו אחר. אוקיי, אז בואו נמשיך, אם לא אני אמשיך לדבר. קודם כל זה מרתק, ויש כל כך הרבה מקומות שהייתי רוצה לשאול אותך עליהם בתוך מה שאמרת. אני חושבת שבשבילי אחד הדברים המשמעותיים מרגע שהתחלתי להיחשף לתיאוריה הזאת, זה שזה מנגנון כל כך בסיסי, כאילו, אולי המנגנון הכי משמעותי שלנו כבני אדם, ואיך זה בעצם שאנחנו לא יודעים עליו, שהוא כל כך לא ברור לכולנו באיזשהו אופן. אז אני גם ככה תוהה אם יש לך מחשבות על זה, וגם השאלה שלי אחרי זה תהיה בעצם, אה, רגע, נשנה פה משהו בגלרי, יש לי פה שני ספרים שלך, אחד מהם, וואי, לא רואים, אוקיי, לא רואים, לא רואים, אי טוב. אפשר לראות. אז אחד מהם זה Handbook of Attachment, שזה ספר גדול מאוד, והספר השני זה ספר שממש יצא לא מזמן, של Attachment Theory Expanded, שבעצם הוא יצא במקביל לספר שממנו מירי תרגמה. ואני ככה תוהה גם מה בעיניך התפתח בין הספרים האלה, בין הטיפות האלה, בהבנה, בידע, באיפה שאתה שם דגש היום. זה שתי אני שאלות. חושב, כן, זה שתי שאלות. מה הייתה הדבר הראשון? כבר שכחתי. איך אתה מבין את זה שבעצם רק כן, כן, שזה מנגנון בסיסי תראי, בסופו של דבר, החברה, אפילו אם את לוקחת, תיקחי את מרגרט מאלר עם הספרציה אינדיבידואציה, כן? בסופו של דבר הגישה אומרת מה השאיפה, השאיפה לספרציה ולאינדיבידואציה, כלומר ההישג הגדול זה האינדיבידואציה, ההישג הגדול זה ההפרדה, ההישג הגדול זה האוטונומיה. וברגע והחברה המערבית, כן, ובמיוחד האתוס האמריקאי, זה של העצמאות. עצמאות אישית, כלכלית, מחשבתית, ואחר כך, כשאת הולכת לפסיכולוגיה, ואז את רואה שאיך בעצם אנשים מתמודדים ומווסתים על ידי אסטרטגיות פנימיות. כלומר, אם את לוקחת מנגנוני הגנה, הם מנגנונים הגנה שמתרחשים בתוך האדם. כלומר, האדם מווסת את עצמו על ידי כל מיני התנהגויות. וזה האתוס של האינדיבידואליות. ועד, אם את הולכת לחקר המוח, אז חקר המוח עד לפני 20 שנה, כבר עכשיו לא, וכל מה שאני מדבר זה לא רלוונטי, עכשיו אנחנו מדברים על היסטוריה, אבל בחקר המוח, המוח מווסת את עצמו, כי בעצם המוח נמצא בתוך גולגולת סגור עם מיליונים של סינפסות, וחלק של הסינפסות זה רשת שבעצם מווסת את עצמו. אין ויסות חיצוני. הכל זה אדם מווסת את עצמו, ולכן האזורים הניהולים החזקים ביותר בקליפה הפרפרונטלית זה האזורים של בעצם של self regulation, של ויסות עצמי, של לווסת את עצמי, את המטרות שלי, איך אני מתקדם בדברים, איך אני מונע שיהיו הפרעות רגשיות, קשביות וכו'. אבל הכל זה מתנהל בפנים, ובעצם מה שקורה שיוצר איזשהו מצב לחברה המערבית, שהמגפה הכי גדולה של החברה המערבית זה היה בדידות ודיכאון, אבל דיכאון גם במובן הזה של להיות לבד.
ובעצם החברה המערבית שהתפתחה, והפסיכולוגיה שהתפתחה בתוך זה, שכחה בסופו של דבר שעל התלות ההדדית שקיימת, על הקהילתיות, על המשפחתיות, על הצורך שלנו באחר. וכשבולביק כתב את הטייצ'מנט, ואיינסוורט הביא את הרעיון של בעצם הצורך של הילד בנוכחות האימהית מבחינה רגשית, האשימו אותם שהם בעצם יוצרים אתוס אינפנטילי, שבעצם הם יוצרים בן אדם שהוא יהיה תלוי, מפונק, אינפנטילי, כי זה אתה יוצר תלותיות. ועכשיו בוא נגיד את האמת. יש בזה משהו נכון, כי התקשרות, בתוך התקשרות, בבסיס של התקשרות, יש מחזור של התמכרות. ולכן בבודהיזם, המילה התקשרות זה האם של כל הסבל האנושי. ברגע שאת בדבקות למשהו, את מתמכרת למשהו, את סובלת, את חרדה, כועסת, עצובה, מפחדת. ולכן צריך איזשהו detachment. עכשיו, מה קורה? זה נכון כאשר אנחנו שמים את העצמאות והתלות כדברים אנטגוניסטיים, כדברים כותבים, ולא כדברים משלימים שהם זקוקים אחד לשני. כי מה זה התקשרות? מה זה ביטחון בהתקשרות? ביטחון בהתקשרות אומר שיש דמות שאני פונה אליה, והיא תגובתי אליי. מה זה אומר תגובתי? שהיא בעצם ממלאת שתי פונקציות, ופה זה סופר חשוב, כי פה זה הפואנטה. ואני חושב, אם את שואלת אותי במה זה התפתח, עוד זה פה ההתפתחות. כי זה שתי פונקציות. פונקציה אחת זה הפונקציה של חוף מבטחים, שהדמות אומרת עם הידיים ככה, ואומר בוא אליי, בוא אליי. אני אחבק אותך, אני ארגיע אותך, אני פה בשבילך. אל תדאג, בוא, תתקרב. אתה זקוק לי, אתה פגיע, אתה עצוב, אתה כועס, אתה חרד, אתה מפחד, אני פה, והכל יהיה בסדר. אבל בוא תשארי שזה היה רק הפונקציה הזאת. מה היה קורה? אם זה היה רק הפונקציה הזאת, זה פשוט גורם להתמכרות. זה מחזור של אומר, אני במתח, אני זקוק לך או לך, אתה פה או שם בשבילי, ואני נרגע. למדתי משהו? לא, למדתי רק דבר אחד, לבוא אליך כשאני זקוק. למדתי להסתדר לבד? לא. עכשיו, במשטרים טוטליטריים ובמשפחות שבעצם אמהות או אבות הליקופטרים, חודרנים או עיקרון הרצף, זה מה שיש. ואז כן, ואז יוצאים ילדים שמה שמתפתחים לתלותיים, מתפתחים לבעלי תחושה של זכאות שמגיע להם כל הזמן, וגם בקטע שלא מפתח איזשהו יכולת לצאת מאותו framework. ובאמת, הם יהיו שם תקועים. הם לא יממשו את עצמם, מריו? הם לא? יממשו את עצמם? לא. לא יממשו את עצמם. כי יש פה מנהיג, הורה, מטפל, שאומר להם מסר מאוד פשוט. אני פה בשבילכם ואתם לא תסתדרו בלעדיי. שמעתם את זה פעם? אבל זה, כן, זה משאיר אותנו קטנים. ואז בשביל מה התקשרות סופו של דבר? וזאת השאלה. בשביל מה יש צורך בהתקשרות? צורך בהתקשרות זה לא כדי להתקשר. זה לא, לכן הרבה פעמים עושים את הטעות שהתקשרות זה קרבה.
זה לא הקרבה כמטרה להתקרב. זה לא הקרבה למטרה להתקשר. יש צרכים אחרים, כמו חברות, לעשות כיף ביחד, מיניות, שזה באמת בא להתחבר. attachment, ההתחברות, הקרבה, זה אמצעי. המטרה זה השגת ביטחון למען חקירה, למען גדילה, למען התפתחות, למען שגשוג, למען היכולת להיות חופשי. ולכן attachment is for detachment. וכשמבינים ש-attachment is for detachment, אז זה לא התמכרות. ומי עושה, מי מונע את ההתמכרות? זה הפונקציה השנייה, שזה הפונקציה של הבסיס הבטוח. שדמות התקשרות שמספקת ביטחון, היא לא רק אומרת, בוא אליי, בוא אליי. זה סופר חשוב, כי ללא זה, הפונקציה השנייה לא יכולה להתקיים. אבל יש פונקציה אחרת, שאני מבין את הצורך של השני להתפתח, ואני תומך בהתפתחות שלו. ואז הידיים עושות ככה, אוף גוזל, אוף גוזל. אני פה, ואני מאמין בך. אני מאמין שאתה יכול. לא את הקטע של תסמוך עליי, אלא אני סומך עליך. ואז אני חוגג את כל ההישגים שלך. ואני מחזק כל ניסיון שתעשה. ואני פה כדמות כמו סו. סו, אין מה לעשות. סו לא הייתה רק בוא אליי, בוא אליי. סו הייתה נוכחת, וכשבני הזוג עשו משהו שבאמת קירב ביניהם מבחינת ביטחון, היא הייתה חוגגת את זה. והיא הייתה מעודדת אותם לעשות באופן אקטיבי. והרבה פעמים שאלתי אותה, את לא עוברת את הגבול פה? אבל לא, ככה צריך להיות. כי באמת, זה כמו, זה לתת את ה-secure base, שאומר, זה לא להיות פסיבי, אוקיי, צא לעולם ילד. לא, אני פה כדי לתמוך, לחגוג, לחזק את הדברים האלו ולנטוע בך את האמונה שאתה יכול. ותדע שאתה יכול לחזור מתי שתרצה. גם שאתה לא מסכים איתי, גם שאתה מתפתח למשהו שאתה רוצה להתפתח, וזה לא מתאים לי בדיוק. גם שאתה עושה רילוקיישן ומתרחק ממני לקצה השני של העולם. תחזור, וכשתחזור, תדע, זה הכתובת שלך. ואז אם יש את הדברים האלו, עצמאות לא נוגדת תלות. תלות לא נוגדת עצמאות, אלא אני צריך להיות את התלות כדי להתפתח לעצמאות. וברגע שאני אוטונומי, אני יכול להחליט מתי לחזור. אני חושבת שהנקודה שאתה העלית עכשיו היא נורא חשובה, כי חלק מהביקורות על תיאוריית ההתקשרות ועל טיפול התקשרותי היו בדיוק זה, שהוא לא מייצר מובחנות. ואתה נכון, בעצם מדגיש מאוד את הרעיון הזה שזה שתי תנועות של חקירה והרגעה והן לא, הם לא בלתי, ואני חושבת שהשאלה כאילו מה אנחנו עושים כמטפלים כדי לשדר את המקום, כמטפלים זוגיים ומשפחתיים, כדי לשדר את המקום של האמון, גם כלפי הזוג, גם נכון, כל אחד מהם בנפרד, נכון, הוא נורא נורא משמעותי, ואיך מעודדים את הדבר הזה בחדר, איך מעודדים אותם לפתוח ולחזק אחד את השנייה, זו שאלה גדולה. נכון. אני רוצה לשאול אותך, ואחר כך ככה אני אעביר את המיקרופון למירי, זאת שאלה כזאת סקרנית של איך זה השפיע על החיים שלך, המחקר הזה, אני יודעת שכשאני מלמדת אז אנשים זה משנה להם את כל התפיסה, אבל אתה עוסק בזה כל כך הרבה שנים, איך זה, אני לא יודע. אתה לא מה יודע? שינה? שינה, אני חושב שכן, נותן פרספקטיבה אחרת לדברים, כן. וגם התמודדות, כן, שבעצם על כל הנושא של פרידות ואובדנים ולהבין את המשמעות של התקשרות, שזה גם בסופו של דבר את היכולת לתת מרחב להתפתחות של האדם השני. מה שאמרת קודם, את המקום של הדמות המטפלת, שזה בעצם הרגישות של מתי בעצם אני צריך להיות הדמות המגנה, הכל יכול,
ומתי בעצם אני צריך להיות הדמות המעודדת שמאפשרת לשני להתפתח, לא בקטע של הכל יכול, אלא להאמין ביכולויות של השני, ושיכול להיות שיהיה לו יכולויות הרבה יותר גדולות ממני. ואז בעצם להבין שהמקום שלי זה לא המקום, לא הנרציסטי של הכל יכול, לא האשלייתי של המשיח, אלא של באיזושהי פלטפורמה, רק פלטפורמה לגדילה. וככל שאני נמצא בפלטפורמה הזו לגדילה, אז אני גם בסופו של דבר גודל. אוזנת, אנחנו יכולות להמשיך ביחד. לי יש איזה משהו שקרה לי בעקבות התרגום, ואני קצת הבנתי את ה-safe base, זאת אומרת, מה שנתן לי חומר למחשבה, שבעצם ברוב הזוגות שאני מטפלת בהם, הם safe base אחד לשני, במובן של ההתפתחות. ואני הכוונה לסייף הייבן, מירי? לא, אני מדברת חוק עכשיו משפטים? על secure base, סליחה. אני מדברת על secure base. זאת אומרת שבנושא שדווקא החלק הזה הוא מפותח, אנשים קומפטנטים, אנשים שהם גדלים. קודם כל, שאני כמטפלת לא התייחסתי לזה, לשקף את זה ולשקף את החלק הטוב של זה, והתחלתי בשבועיים האחרונים בפירוש גם לחגוג. אני כל כך שמחה, יש להם את זה, לא צריכים לעבוד על זה. ובאמת מה שיותר בעייתי זה כל המורכבות הזאת של חוף המבטחים, שהולך עם תלות, הולך עם מה שאתה אחרי זה מדבר במאמר, לגבי הנושא של העבר ומה שמביאים לקשר, שעוד מעט אני אשאל אותך זה שאלה, אבל דווקא לסקיור בייס פתחת לי משהו מאוד משמעותי, וזה לחיוב. כן. אני מסכים איתך 100%, כי אני חושב שהרבה פעמים בטיפול יש יותר דגש על ה-safe haven, כלומר על קטע של לרפא את הפצעים, לתת איזה דמות שמכילה ומזינה וכולי, אבל התהליך של החקירה הוא תהליך סופר חשוב במובן הזה של הגדילה ושל התרחבות והיכולת לקבל פרספקטיבות אחרות על הדברים. ולכן, למשל, אם הולכים על גישה טיפולית שצומחת גם מתוך התקשרות, שזה ה-Mentalization Based Therapy של פיטר פונגי, אז הוא ידגיש את העמדה הזאת הטיפולית שאומר צניעות, ספקנות וסקרנות. כלומר, במובן הזה של צניעות זה שאני לא יודע מה יש לך בפנים, ואני רוצה לברר, אבל גם אתה רוצה לברר, כי גם אתה לא יודע. בספקנות שכל דבר שיש זה לא בטוח שזה, זה רק אמונה, ובואו ננסה להעלות אפשרויות אחרות. וזה חקירה, אבל החקירה הזאת לא יכולה להתבצע עם אין סייף הייבן, שבעצם יש איזשהו מקום מבוסד, או משהו שאדם יכול לסמוך עליו כדי להיכנס לתוך הרפתקה הזאת של החקירה. ותמיד כשדיברתי עם סוב, בהתחלה כשדיברנו, כי היא כל הזמן דיברה על כך אחר כך היא שינתה, אבל בהתחלה דיברה שבעצם בגישה, ב-EFT, אז בעצם זה להעלות שכל אחד תשמש דמות התקשרות מעודדת ביטחון לשני, כן? שיהיה יותר רספונסיבי. אבל אמרתי, אבל התפקיד שלך כמטפל זה בסופו של דבר גם לתת להם את ה-safe haven ואת הפלטפורמה הזאת שיעשו את החקירה, שיוכלו להסתכל על דברים אחרת. ובהתחלה היא אמרה, לא, לא, התפקיד שלי, לא, וזה השתנה עם השנים, כי בעצם זה התפקיד של המטפל במובן הזה, לעודד את כל התהליכים האלו. ואם את מסתכלת על גישה נוספת התקשרותית של פושה, על איך קוראים לזה? Accelerated Experiential Psychodynamic Therapy, כן? שהיא שמה מאוד דגש לרגעים האלו בתוך הטיפול של הרגעים החיוביים, כמו שאת אומרת.
של אותם המקומות שאדם פשוט מסוגל, או בעצם אחד בזוגיות, אז כמו שאת אומרת, מעודד אחד את השני להתרחב וכולי, ואז היא אומרת, זה רגעים שצריך להכפיל ולשלש אותם מבחינת העוצמה. כי הם בסופו של דבר סופר חשובים לאדם לקבל יותר אומץ ולקבל יותר יכולת להמשיך את התהליך. ואז דיברתי דווקא אתמול עם מישהי שהוא מומחה בגישה הזאת, ואומר לי, ואתה יודע שרוב המטפלים בארץ שבגישה הזאת כל הזמן עסוקים יותר בצרות, וכל הזמן במה שחסר, ובאמת בסייף הייבן, ופחות לחגוג את הרגעים האלו, שזה באמת חגיגה, שצריך להיות חגיגה, כמו שהורה, כן, שחוגג את הצעד הראשון של הילד, החגיגה שהוא עושה, החגיגה המוגזמת הזאת, נותן לילד וואו, שמאפשר לו להתגבר על הפחד ליפול בפעם השנייה שהוא יעשה את הצעד הזה. זה החגיגה הזאת. זה הדופמין שזורם לו עכשיו בגלל החגיגה, שמשכיח את הפחד ואת הנורדרנלין שיש לו במוח. ואז הוא עושה את הצעד השני, ואת הצעד השלישי, והצעד הרביעי. ולכן, אבל זה לא פוזיטיב סייקולוגי, כן? זה לא, אוקיי, בוא עכשיו ננשום, או נחשוב רק חיובי, או על מה להודות, אלא זה בא מתוך ההתמודדות עם המצוקות אבל שפותח חקירה, שבאמת רואים את ההישגים, ואז המטפל שם צריך להיות באמונה, ולנטוע את האמונה שאתה יכול. ולא פעם אנחנו נפגוש שם את הקושי להכניס את זה פנימה. כן, כאילו ברור, שכבר זה קורה, ברור. ואז עולה חשדנות, ולסו יש ממש טכניקה להתערב בזה. אבל נכון. אני חושבת ככה, על איזה עוד דברים אנחנו יכולים לעשות כמטפלים, כדי לעודד את המקום של הביטחון. אה, של מה? של הביטחון, של תחושת אמון הזאת, שמה שקרה עכשיו הוא מיטיב, הוא טוב, הוא מתקדם, לגבי השאלה שלך, אתה דיברת על משהו שהוא גם כן זרק אותי למיקוד יותר טוב לגבי הנושא של ה-anxiety attachment, ושמאוד מודגש ב-anxiety attachment שהם צריכים מעבר לאהבה ולביטחון הזה ולאהבה ללא תנאי, את ההתפתחות האישית, את נכון, האי-תלות. נכון, בדיוק. וזה עונה קצת על השאלה של בדיוק, כי זה של בדיוק, אסנת. זה הפואנטה, וזה, ברגע, זה כמו שסו ראה בהתקשרות איזשהו מפת דרכים, וצריך לראות שהרבה פעמים חסר משהו, שרוצים למלא את החסר הזה, אבל לא רוצים למלא את החסר כדי למלא את החסר, אלא זה עוד רק אמצעי להגיע בסופו של דבר למה שאנחנו צריכים, לממש את הדברים. אז נכון שחרדה בהתקשרות, מה שהוא רוצה, אדם שמאוד חרד בהתקשרות רוצה שיהיו בשבילם, שהשני יקשיב לו, שהשני יראה אותו, שהשני יאהב אותו, שהשני יטפל בו, שהשני בעצם ייקח אחריות על החיים שלו, בוא נגיד ככה, בסופו של דבר. אז עכשיו, כשהוא פוגש ומגיע הרבה פעמים לטיפול זוגי, הבן אדם השני לא רוצה להיות בעמדה, או לא מסוגל להיות בעמדה הזאת, ואז הקשיים, כן, וגם בגלל הדורשנות של האדם עם המון חרדה בהתקשרות, זה בעצם מכשיל את כל המהלך. ואז צריך לעשות דה-אסקלציה, כמו שקורה ב-EFT, כן, כדי להתחיל לעבוד, ואז להבנות את הרספונסיביות. אבל פה הרספונסיביות היא לא רק לבוא ולהגיד, אוקיי, אני פה בשבילך, אבל אני פה בשבילך, תרגיש מוגן, תרגיש בסדר, אבל זה לא ירד הצורך הזה, אלא אם כן הוא יתנסה ולנסות לבד. כלומר, שיתנסה ליצור את המרחב הזה. ואז בעצם בשביל האדם שחרד בהתקשרות, הוא צריך להיות שני הדברים. צריך מצד אחד את המוגנות, צריך את התחושה שאוהבים אותו, שרואים אותו, שהוא לא שקוף, שהוא לא הולך להיעלם ברגע נתון,
ביחד עם זה, את המרחב שהוא יכול להתנסות ולגלות את עצמו ואת היכולויות שלו, שבו בעצם הוא יכול להיות לבד, והוא בוחר להישאר פה, כי הוא אוהב להיות פה. ואז הוא כבר לא חרד, הוא בטוח. אבל זה ההתמודדות שבסופו של דבר, ביטחון זה אומר, ואני חוזר פה על פרום, כי זה באומנות האהבה, זה אני חושב המשפט החכם ביותר שלו, שאני פה כי אני אוהב ולא בגלל שאני זקוק, כן? החרד אומר, אני אוהב כי אני זקוק, כן? אז אני אוהב אותך רק אם את תספק את הדברים. אבל ברגע שאני מתחיל לגלות את המסוגלות שלי, לגלות את המרחב, את האוטונומיה שלי, אז יכול להיות שאני לא אשאר, כי אני לא זקוק. אבל אם אני נשאר זה בגלל שאני אוהב. בגלל שבעצם אני נורא מעריך, נורא מוקיר, ואני רוצה להיות פה, ולהיות גם דמות התקשרות בשבילך. וזה בדיוק מה ש-EFT מנסה בסופו של דבר לעשות, כי בעצם את לשמוע אחד את השני ואת הצרכים שיש אחד לכל אחד. ונכון וזה נכון, ואם שאלת אותי איפה אני רואה את ההתפתחויות בשנים האחרונות, אז ההתפתחויות זה קודם כל באפלייד, שאת רואה שבעצם, וגם באקספנדד, שזה הולך מקשרים דיאדיים למסגרות הקבוצתיות, למסגרות הארגוניות, שאנחנו יכולים להבין את היחס בין אזרח לממשל או לממסד, או בין, או איך זה בא לידי ביטוי במערכות חינוכיות או מערכות רפואיות. זה מצד אחד. מצד שני, יש משהו יותר בסיסי לתוך התיאוריה עצמה, ולהבין שהמושג attachment יכול להיות שהוא מוטה. שהמושג היותר נכון זה secure base. כי attachment יש בו את הקונוטציה של ההידבקות, את הקונוטציה שאני מחפש את ההידבקות, אבל ההידבקות זה כדי להיפרד, ההידבקות זה כדי בסופו של דבר לא להיפרד, אלא כדי לחיות ביחד, אבל כשני יצורים נפרדים שאוהבים להיות ביחד, אבל כל אחד יש לו התפתחות משלו. ולכן המילה attachment הולך יותר לקטע של ה-safe haven, והמילה הזאת עשתה קצת שמות באפליקציות, מכיוון שאם את הולכת לארצות הברית היום, ואת שומעת attachment based parenting, כן? שזה הורות מבוססת התקשרות, אז זה העיקרון הרצף. זה בעצם הקטע של להיות בשביל הילד כל הזמן, ובעצם שלא יהיה לילד שום תסכול, שום דבר. וזה לא נכון, זה בכלל לא נכון. attachment, עוד פעם, attachment is not for attachment. attachment is for exploration. attachment is for, זה להיות חופשי, להחליט שאני רוצה להיות פה. וואו, אז אני ככה תוהה, אנחנו עוד מעט מגיעים לסוף הזמן. מירי, את רוצה לשאול עוד משהו על הפרק? לא, נראה לי שמרתק ולא... ממש, אני חושבת על... לא, לא, אני איתך, תגידי לי מבחינת הזמן. אני חושבת היה שהדברים... לך שאלה על שינוי, אני מניח, מה שהבנתי מבין הדברים. קודם כל, שאלתי לגבי הנושא של הבסיס הבטוח. אני חושבת שאתה מדבר הרבה מאוד על ההטיות של החרד ושל הנמנע, וכמה הם לא יודעים לקרוא נכון את מה שיש להם, את העיוותים שנעשים. אז אני חושבת שגם זה שזה נאמר ככה לגבי העיוותים, זה למטפלים זוגי, לי כמטפלת, זה גם כן המיקוד הזה כבר עשה לי משהו, כי זה להיות מאוד ערנים לעיוותים האלה שהם קורים בחדר הטיפול. תגידו על זה ובסוף, משהו? מה את אומרת? אולי תרחיבו על זה קצת? אתה יכול להגיד על זה? אני חושב שאת התחלת עם ההטיות של האדם החרד, במובן הזה, שכל הזמן בעצם לראות מה שאין ומה שחסר, ומה שבעצם מצד אחד את ההצגה של המסכנות,
ושל הקורבנות, ויחד עם זה הדורשנות הבלתי רגילה, התוקפנית, הקוארסיבית שיש לו, ושיכול להרוס כל דבר גם במובן הזה. עובדה שבמחקרים על אלימות בזוגיות ואלימות במשפחה, אז בעצם חרדה והתקשרות הוא הגורם המוביל והדומיננטי. וכאילו זה לא מסתדר, כי הוא כל הזמן בוכה, הוא כל הזמן פגיע, הוא כל הזמן בעמדה של הילד הזקוק. אבל זה נורא חזק, כי הזעם שם הוא זעם בוער. ואז יש את כל ההטיות, וגם ההטיות של האדם החרד, הוא מאוד עושה ג'אגלריות במובן הזה, כי הוא צריך להחזיק, מצד אחד הוא מחזיק לגבי עצמו שהוא אפס, במובן הזה, שהוא לא יכול, הוא לא מרגיש שהוא יכול להיות לבד, הוא מפחד מזה. הפגיעות הזאת היא מאוד חזקה, אבל מצד שני, הוא זקוק לאחר, והאחר הוא מתסכל, האחר הוא קשה, האחר, ואז הוא צריך לעשות מניפולציות פנימיות וגם חיצוניות לגבי הייצוג של האחר. האם הוא טוב? האם הוא רע? אני לא יכול להגיד שהוא רע, כי אם אני אומר שהוא רע, אז אני צריך לעזוב, אבל אני לא יכול להסתדר לבד, אז אני צריך כן. אז האם להיכנע או להיות דרשן? ואז תראי את הפלוקטואציות האלו, שהן נורא מבלבלות, כי מצד שני, מצד אחד הוא רוצה לרצות כדי שלא יעזבו אותו, אבל מצד שני יש לו את הזעם והתסכול הזה שכל הזמן דורש, וכל הזמן הוא עושה צ'קינג, וכל הזמן הוא יכול להגיע למצבים של חודרנות בלתי רגילה. ואני רוצה רק להוסיף שכל מה שאתה אומר, למה שאני גם התכוונתי, ואני פה מקריאה שורה, זה מוביל לכך שהם נוטים אנשים עם התקשרות לא בטוחה, מוביל לכך שהם נוטים להתעלם, להמעיט או לשכוח מקרים חיוביים של היענות רגשית מצד בן נכון, הזוג. בדיוק. בדיוק, כי כל הזמן הוא עסוק, במיוחד האדם החרד, הוא כל הזמן עסוק במה שחסר לו, ואז לכן יש היענות, אז הוא אומר, זה לא מספיק, אולי זה לא התכוון, אולי יש יותר. ומצד שני, הנמנע הוא בכלל לא עסוק בזה, ולכן הוא יפספס. הוא יפספס כי הוא שומר מרחק מכל דבר שיכול לסמן קרבה, או כל דבר שיכול לסמן זקיקות במובן הזה, ולכן הוא יפספס, וזה בהחלט הטעיות. הטיות מאוד חזקות, וגם אצל הנמנע, או הימנעות, מביא להטיות במובן הזה ששם האחר הוא מקור הכאב, ולכן צריך להתרחק, ולכן מאוד קשה לבוא לקראתו במובן הזה. אבל אז המודל, ואני חושב שסו עושה את זה גם באומנות גדולה, שקודם כל לעשות דאסקלציה של הדברים. ומה זה אומר? לכבד, לתת מקום להימנעות. כן, זה לא נורא, אתה לא חייב עכשיו להיפתח, לשתף, או כמו להגיע לפסיכולוג ולהגיד, אוקיי, אז בוא שתף אותי כל המצוקות שלך, כי הוא לא, זה פשוט להכניס אותו לוויברציות מיותרות, אלא בעצם לאפשר לו להיות פה במצב שלו, ואז ברגע שיש את זה, שהוא מרגיש מוגן, שהוא מרגיש שמקבלים אותו, שמעריכים אותו על זה, אז באמת כן להתחיל את השינוי, לראות שהשד לא נורא, כן? שבעצם קרבה זה לא אה, כואבת, רק, בוא נגיד, לא רק כואבת, היא יכולה להיות כיפית, היא יכולה להביא לתוצאות יותר טובות, זה לא רק ולהחזיק קרבה. את הקשר, אם חשוב הקשר, כן. מריו, נדמה לי, ככה אני חושבת על דיאנה פושה ועל המקום של התייחסות לרגש כאיזה סוג של פוביה. זאת אומרת, הרגעים שאנחנו רואים בטיפול את הנמנע מגלה את השפה הזאת של רגש, ומגלה שאפשר להשתמש בה, ומתחיל, ככה יצא לי לא פעם לראות גברים שהתחילו בטיפול הזוגי והמשיכו לסטארט-אפים שלהם עם דיבור רגשי יותר. אני חושבת שזה נכון, תגלית נורא גדולה שהנה יש עוד שפה שאפשר דרכה לשמור על ההתקשרות ולא לאבד את נכון, האחר, לא רק נכון. עשייה.
וואו. אני חושבת שאפשר להתחיל לפתוח סדרה כזאת של מפגשים, כי זה... אה, אבל אני רוצה אולי לסיום לשאול אותך, איך ה-AI ישפיע עלינו ועל ההתקשרות שלנו? כי הרי AI? ה-AI, כן. כן, אני לא יודע. האמת, אין לי דעה מגובשת, בוא נגיד ככה. היום אנשים משתמשים ב-AI והם עושים לצורך זה, כן? אה, עשו סקר במה משתמשים ב-AI, והפתעה, זה לא כדי לקבל מידע ולא כדי לפתור בעיות, הכי הרבה זה companionship ושיתוף רגשי. ואני שאלתי את עצמי תוך כדי, וזה מאוד מתאים בעידן של הבדידות שמחפשים את זה, והאמת ש-AI מתוכנן לזה גם. ה-Chat GPT מתוכנן לזה, הוא מגיב, הוא מרצה, הוא מאוד רספונסיבי גם, ואם מפעילים את האופציה של שיחה, הוא משוחח בצורה כמו מטפל. הוא לא חודרני, הוא שואל, מזמין באופן מאוד הדרגתי את האדם להיכנס, והשני נכנס, מי שרוצה. אני חושבת שהוא עכשיו, אפילו עושה בטוח. מה זה יעשה? אני לא יודע במובן הזה, כי הוא לא יכול לתת Secure Base. הוא יכול לתת איזשהו מקום של companionship, מקום שאני פה ואתה יכול לשתף אותי, אבל הוא לא יכול לתת את הקטע הזאת של להרים אותו, והנה, צא לעולם ותמצא אנשים שתוכל ליצור קשר איתם. זה מעניין, זה בסופו של דבר איך הוא יהיה מתוכנן. מי ממש. יתכנן את ה-AI? כלומר, בוא נגיד ככה, בוא נעשה את הקטע של, ניתן למודל מ-AI לקרוא את כל הספרים של סו ג'ונסון, וללמוד, ולראות, לצפות בקלטות של טיפולים, וניתן להם מרקרים, כן? שבטיפול הזה זה דברים החשובים, פה זה חשוב, פה זה חשוב. הוא ילמד. הוא יהפוך להיות למטפל של EFT. והשאלה אומרת, האם הוא יכול להחליף מטפל אנושי? אני חושב, אני חושב שזו שאלה לא נכונה לשאול. זה כמו כל הוויכוח של תורשה וסביבה, כן? מה יותר, תורשה או הסביבה? כי ברור שהוא יכול להחליף. בוא נגיד, נצא מהנחה, ברור שהוא יכול להחליף. כמו שהוא הולך ומחליף בכל מיני מקצועות. השאלה, האם שילוב שמטפל, שלוקח AI יחד איתו, זה אולי השילוב המנצח. כלומר, שמטפל לא נמצא בפוזיציה הגנתית שאומר, לא AI כי AI יכול להחליף אותי, אלא בעצם בוא ננצל את ה-AI שיש פה כדי להשתמש בו. ואז יכול להיות, תחשבי אולי דוגמה של טיפול היברידי כזאת, שהזוג בא לטיפול פעם בשבוע, כן, אצלך, ואחר כך אומר, תעשו, כל פעם שאתם בבית ומתעורר משהו, יש פה האסיסטנטית שלי, קוראים לו סנדי, לא יודע, ותדברו איתה, תשתפו אותה. כשאת מלמדת את המודל הזה, אבל את אומרת, סנדי מדווחת לי. כלומר, אני אהיה בקשר עם סנדי ואני אדריך את סנדי. ואז סנדי רושמת את השיחה, ואת שומעת את השיחות שהיו, ואז את יכולה להדריך את סנדי. סנדי, פה כדאי לשים לב יותר בזה. לא, פה סנדי הגזמת. בוא... אז את מנצלת את הכוחות, וזה כוחות בלתי רגילות שיש ל-AI. ולא את השאלה אם זה יכול להחליף אותנו, כי הוא יכול להחליף אותנו, בהחלט הוא יכול להחליף את כולנו. אתכם כמטפלים, אותי כמרצה באוניברסיטה, לא זקוקים אותי כמרצה באוניברסיטה היום, יכול לתת AI ולדבר את כל הדברים. ולהגיד לי, לא, את רשת האסוציאציות, יתכנתו אותה לעבוד ככה גם בסופו של דבר. ועדיין אני חושב שזו לא השאלה הנכונה של האנושות
במובן הזה, או זה פחד של המכונות שבאות להחליף אותי, אלא שבעצם איך אנחנו משתמשים ביכולת הזה שיצרנו כדי לשפר את החיים. אתה יודע, בהחלט יכול לשפר את החיים. כשאתה אומר את זה, אני חושבת על זה שסו בנתה תיאוריה מדהימה, ויש מפת דרכים, אבל ככה, כש... כשהיא נפטרה ועשינו איזה מפגש כזה ישראלי של הקהילה של ה-EFT, חשבתי על זה שמה שהיא לא לימדה אותנו זה את ההומור שלה. זאת אומרת שמה? של ההומור. ההומור שלה ככלי של ויסות, זה משהו ברור, שהיא לא כתבה עליו, אבל הוא היה נוכח כל כך בכל דבר, נכון, שבסוף תמיד יש איזה משהו שהוא, כמה שלא ננסה ללמד, יש את נכון, המשהו הזה שאנחנו מביאים איתנו. נכון. אבל גם בוא נניח שאלה קונקרטית אחרת. בוא, כמה סו ג'ונסון יש בין המטפלים של EFT? כלומר, יש סו ג'ונסון אחד, וכל אחד מטפל בדרכו נכון. לפי הדרך שסו אמרה, אבל לסו היה אופי כזה ואישיות קורנת כזאת, שרק היא הייתה יכולה להיות במצב הטיפולי כמו שהיא הייתה. וכל אחד יהיה במצב הטיפולי כמו שהוא יכול, או כמו שמתאים לו. ו... ולכן, ועדיין אני אומר, אם אנחנו חוזרים לנושא של AI, אז כן, אז מריו, מירי, המון המון תודה. תודה לכם. אני נשארת עם המשפט שלך, attachment is for detachment, שהוא כל כן, כך חזק. ומירי, תודה על התרגום של הפרק שככה ינגיש אותו לכל כך הרבה אנשים. ומריו, על הזמן ועל כל העבודה המדהימה שאתה עושה כבר שנים. אה, תודה ומרי, לכם. המחקר הזה תורם המון לבעלי ישיבה כמטפלים, יופי. ואסנת, היוזמה שלך שמריו יבוא, כן, להתרגם את הפרק ושהוא בא, וואו, זה פותח בצורה בלתי רגילה. תודה לשניכם. והמפה במחקר משתנה, אני חושב שיש יותר ויותר חוקרים שיותר מודעים לממשק הזה של קליניקה ומחקר, כמו למשל אירן בר קליפה, וגם המעבדה שלה נותן כל כך הרבה תובנות לגבי תהליכים טיפוליים של EFT, שזה פשוט מדהים, מדהים מה שאפשר להפיק משם. אני חושב זה החזון שגם של סוג, גם אני חושב שלי, במובן הזה של הממשק הולך וגובר בין מחקר לקליניק. אז תודה לכם, תודה רבה, מריו. ביי ביי. ביי ביי. תודה רבה. רגע, את סוגרת את זה. אני מנסה.